שלום כפרות, אני מתה עליכם באלוהים, באמא שלי. מי שלא זיהה אותי, אני מרגול. כן, מרגול, השופטת המלהומה, המצ'נונה והיפה, וכוכב נולד. אתם יודעים, אני חייבת לספר לכם משהו. אני יושבת לי פה בחדרי הלבשה בפסטיגל, ואיזה אומנים, כל אחד ז'ונגלר, כל אחד מלהומה, הקפיצו לי את הפיס בחיי. ואני אומרת לכם, בתור אחת, שאני כבר יותר, תשאלו את ההורים, אני כבר יותר מ-40-50 שנה זמרת הנשמה של ישראל. לא סתם קוראים לי זמרת נשמה. כל פעם שרואים אותי אומרים לי, נשמה, תביא לי קפה, נשמה, תפסיקי לדבר יותר מדי. ואני אומרת לכם, אם זה תלוי בי, אני, כמרגול, כשופטת, מביאה לכל אחד מהאומנים כאן היום, כשופטת בכוכב נולד, מקום שני. אצלי אין איזה, מקום שני, כי מקום ראשון זאת רק מרגול. למה אתם מוחאים כפיים? בחיי, מה אמרתי? ותראו לכם, השיר אזמה, למשל, זה שיר של אללה בכתי, אלוהים ישמור. אנא חרף, חסתבכתי. כן, כן, למה בת ולבן, אני ושחור, מה קרה? כן? תראו מה זה, היא מתלבשת כמוני. מה, את מחכה אותי? היא גם נראית כמוני, גם מתלבשת כמוני, את רוצה לחכות אותי. חבר'ה, זמרת הנשמה של ישראל, מרגול! נדב אבוקסיס! אם קנית לי, אז מה? שוב